אני גילה בן יהודה, מנהלת קמפוס חיפה של מכללת רידמן, חיה ונושמת את תחום הרפואה המשלימה כבר כמעט 30 שנה. רפואה משלימה היא רפואה שלמה שמטפלת באדם, בגוף ובנפש. היא בעצם גם רפואה מונעת. היא מחברת את האדם עם הטבע ומשפרת על ידי כך את בריאותו. בתקופה האחרונה עם הקורונה הוכיחה לנו כמה קריטי וחשוב התחום של רפואה משלימה לאנשים, כמה הם זקוקים היו לטיפולי מגע, הן מבחינה בריאותית והן מבחינה רגשית. לכן חשוב לנו שכל מי שרוצה וצריך יוכל ליהנות מהטיפולים בקליניקות שלנו, אם זה ברפלקסולוגיה או בדיקור, או כל תחום אחר שאנחנו מציעים פה במכללה. אני מתחברת לחזון של מייסדת המכללה, סלי רידמן, שאומר, Healing ourselves, healing the planet. והמשמעות שלו, שכאשר אדם מחובר ומטפל בבריאות שלו ובתזונה שלו ומחובר לסביבה שלו, הוא לא רק מרפא את עצמו, הוא גם יכול לרפא את העולם.